שלום לכולם, והיום הגענו לעוד סרטון של אמיר פסיכומטרי. היום נפתור שאלות השלמת משפטים באנגלית, כמה דגשים קצרים לפני. קודם כל, שווה לעצור ולנסות בעצמכם את התרגילים שאנחנו הולכים לראות כאן, ורק אז לראות איך אני פותר. זה לא חוכמה אם פשוט תסתכלו עליי פותר תרגילים. זה לא יעשה אתכם יותר טובים בזה. אם תטעו ואז תראו מה עושים נכון, אולי בפעם הבאה כבר תשתנה ההתנהגות שלכם באותה סיטואציה. דגש שני, מוזמנים לשאול שאלות בתגובות ולעשות סאבסקרייב, להירשם לערוץ, רק אם באמת מצאתם שהסרטון הזה באמת עוזר לכם. בואו נתחיל. אוקיי, אז אנחנו עושים היום בעצם 4 שאלות, אנחנו עושים את שאלות השלמה מחדש, זה בעצם שאלות 9 עד 12, נכון. שאלות האלה הן ברמת קושי קשה, כש-11 ו-12 הן בדרך כלל ידועות בתור השאלות, שאני אומר בעצמי לתלמידים, אם אתם טועים, אל תתעכבו. בסדר? היום אנחנו כמובן נפתור ונראה איך פותרים הכל נכון, אבל גם אם קורה ואתם נתקעים וזה, זה השאלות שעליהם נתקעים. זה השאלות שעליהם גם אני מבזבז הרבה זמן בפסיכומטרי, וזה בסדר. כי אני לא מבזבז, אני משקיע אותו. בואו נתחיל. The Texas blind snake can easily be mistaken for a worm. אז כאן מדובר במשפט שהוא תחבירית קצת יותר מסובך. יש לנו גם כל מיני פעלים מוזרים כאן, כמו mistaken, שזה בעברית צריך להגיד את זה במשפט, וזה, זה לא במילה. ואנחנו בעצם סומכים כאן על זה שאנחנו מכירים את המילים. אוקיי? אם אנחנו לא מכירים את המילים כאן בשאלה מספר 9, זה יהיה מאוד מאוד בעייתי. בכל אופן, בוא ננסה לראות את השאלות. התרגום הוא פשוט, The Texas blind snake can easily be mistaken for a worm. בתרגום ישיר זה אומר, הנחש העיוור של טקסס אנשים יכולים לטעות בקלות ולחשוב שמדובר בתולעת, worm. יש כזה ריקוד בפורטנייט, אם אתם מכירים את הריקוד הזה, זה גם קיים, worm. אוקיי, תשובה ראשונה. The Texas blind snake was once believed to be a worm. האם פעם האמינו, אמרו פה בעצם, האם הנחש העיוור הזה פעם האמינו שהוא היה תולעת? לא. אמרו שפשוט הם כנראה דומים, בגלל זה רחוק מאוד, אני מוחק את זה. The Texas blind snake looks a lot like a worm. כן, אמרנו דומה. Similar looks like a lot, זה באמת יכול להתאים. אוקיי, אז אני משאיר את זה. אני לא מסמן ישר את 2. זה טעות, ואני יוצר עליה את השאלה. זה חשוב להדגיש, אוקיי? לא לעצור ולסמן ישר, אם לא וידאתם שעברתם על כל השאלות, סליחה, על כל התשובות. למה? כי רשום, הנה, this part consists blah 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 blah. Okay, for each question, choose the one restatement which best expresses the meaning of the original sentence. Best. לא which expresses the meaning of the original sentence. לא מי שמדגיש את המשפט. יכול להיות שכולם אומרים את מה שהמשפט אומר. אחד אומר הכי טוב. בוודאות. התעכבנו על זה, אני ממשיך. אז תשובה 2 יכולה להיות, אבל אולי יש מישהי יותר טובה מ2, אולי 3, אולי 4, תכף נבדוק. The Texas blind snake is a worm, זה כבר לא נכון, that looks like a snake. כאן זה מאוד דומה וכאן אפשר להתבלבל, אבל כאן אומרים, The Texas blind snake is a worm. היא כן תולעת, לא. כאן אמרו שזה סנייק, שהוא עלול להטות אותנו ולגרום לנו לחשוב שמדובר בתולעת, זה לא נכון. כאילו, looks alike, כאילו, looks like a snake, זה באמת דומה, אולי הם דומים, אבל זה לא נכון. It's not a worm. אוקיי. The Texas blind snake is not a snake, but a worm. אוקיי, עוד פעם. הוא לא באמת תולעת, הוא רק נראה כמוה. זה לא נכון. עכשיו אני יכול לסמן את תשובה 2, היא התשובה הנכונה במקרה הזה. שאלה הבאה. אוקיי. שאלה מצוינת. בחרתי אותה בגלל שיש פה מה שנקרא משפט לחיים, תקראו לזה הגד, אוקיי, פתגם, איך שאתם מעדיפים, והוא באמת מדגיש את המשמעות של אנשים שהיה להם רקע באנגלית, בסדר? גם למדתם טוב, יכול להיות שלא תכירו אותם את כל המשפטים, בואו איך מתמודדים בכל זאת. To know what is right and not to do it is the wrong cowardice. אוקיי. אז היה פה איזשהו בחור, ואמר, בואו נפרק את המשפט ונבין. To know what is right and not to do it is the worst cowardice. אז בעצם, לדעת מה נכון ולא לעשות אותו, זה הצורה הכי גרועה של פחדנות. Coward אומרים לפעמים, cowardice. צורה הכי גרועה של פחדנות.
אז זה מה שהמשפט אומר. לא יהיה לנו את זה יהיה לנו משפט אחר שלא מנוסח ככה בכלל, אבל חייב להגיד את זה בצורה הכי טובה. אז בואו נעבור אחד אחד. Only cowards do not know what is right. לא. אמרו לנו שלדעת מה נכון ולא לעשות אותו, זה ממש ממש להיות פחדן. כאן אומרים פחדנים לא יודעים מה לעשות. לא נכון. הם יודעים מה לעשות, הם לא עושים את זה, בגלל שהם פחדנים, צורך העניין. Not knowing what is right is worse than cowardice. עוד פעם, not knowing what is right זה לא רלוונטי במשפט שלנו, אנחנו to know what is right ולא לעשות אותו בכל זאת. נפסל. Cowards never do the right thing. אוקיי, זה די אומר את זה, אבל אוקיי, כאילו, זה אומר את זה, אבל זה לא מסביר את כל מה שקרה פה בעצם, אבל אוקיי, אני משאיר. Not doing what you know is right is cowardly. אוקיי, זה מסביר יותר טוב. אז ראיתם? כאן ראינו דוגמה לשני משפטים שבעיקרון שתיהם אומרים משהו נכון. cowards באמת לא עושים את הדבר הנכון אף פעם. זה עדיין נכון, תשובה 3. אבל 4 היא יותר נכונה. Not doing what you know is right is cowardly. אוקיי? אז זה הרבה יותר מתאר כמו שצריך. תשובה 4 היא אכן התשובה הנכונה. אוקיי, 11. author W בלה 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 בלה. ראיתם מה עשיתי פה? מה אכפת לי מה השם שלו? author W בלה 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 בלה. אני אקרא לו WSM. בסדר? מה אכפת לי מה השם שלו? מבינים? זה לא משנה מה השם שלו. השם שלו לא רלוונטי למבנה התחבירי של המשפט. זה שם של מישהו. שם עצם. שם של בן אדם. אוקיי, כאילו, so what? יש אנשים שממש מתעקשים על לקרוא. אפשר. זה לא עוזר. author W בלה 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 was held in higher esteem by the public than by critics. אוקיי, יש פה משפט שהוא כבר יותר מסובך. is held in higher esteem, esteem זה ערך עצמי, או self-esteem זה ערך עצמי, esteem זה להעריך משהו, estimation מהמילה. אז הבן אדם הזה was held in higher esteem by public than by critics. אז הבן אדם הזה, הציבור העריך אותו יותר ממבקריו. by critics. critics מגיע מהמילה criticize, שזה לבקר. אז הבן אדם הזה אהבו אותו יותר הציבור מאשר המבקרים שלו. אוקיי. אז בוא נראה. בוא נתחיל לעבור את התשובות. Though critics praised, זה כבר בוודאות לא נכון. Few people read them. לא דיברו איתי על כמות האנשים שקראו את הזה. אגב, זה גם הפוך לחלוטין. Critics did not praise. To praise זה להלל. האם זה נכון? האם critics היללו את הבן אדם הזה? לא. נפסל. The public opinion meant more to הבן אדם הזה than the reviews of critics. אז כאן זה meant more to. האם דיברו איתנו כאן על כמה זה היה נראה לו, האם זה היה חשוב לו? אוקיי? לא דיברו איתנו כאן על מה הוא מרגיש הבן אדם הזה, רק אמרו את העובדה. כאן במקרה הזה אומרים meant more to. כלומר, עבורו זה היה משמעותי יותר ממישהו אחר. לא דיברו כאן לא דיברו איתנו על how this person perceives their opinion, the public's opinion. אז זה גם נפסל. בוא נראה את 3. Critics were not as impressed by הדבר הזה works as the public was. אוקיי, זה בעצם אותו משפט רק נאמר הפוך. כאן אמרו critics were not impressed, אז המבקרים שלו לא אהבו אותו, כמו שהציבור אהב אותו. האמת שזה מתאים, זה עשוי להיות התשובה הנכונה. אז אני שם את זה ממש בנקודה. 4. The critics disliked, אוקיי, הבן אדם הזה works, אז הם לא אהבו את העבודה שלו. As did the public. As did the public אומר, גם הציבור חשב ככה. לא נכון. הציבור חשב בצורה מנוגדת למה שהמבקרים חשבו. כאן אומרים, המבקרים לא אהבו אותו וגם הציבור לא אהב אותו. וזה לא נכון. תשובה 3 היא התשובה הנכונה. אוקיי, עוקבים? 12. אוקיי. The role played by the US in the reconstruction. Reconstruction זה אומר בנייה מחדש. Construct זה לבנות. Reconstruct זה לבנות מחדש. אז the role played by the US in the reconstructions of post-World War II Europe. אוקיי, אז בוא נעצור רגע. אוקיי. נעצור רגע עד פה. אז בעצם התפקיד ששיחקה ארצות הברית בבנייה מחדש של אירופה לאחר מלחמת העולם השנייה, and Japan, אז גם של אירופה וגם של יפן, was the pinnacle. pinnacle זה מילה מיוחדת, זה אומר משהו מיוחד, ממש כמו דובדבן בקצפת כזה, או משהו מרכזי. was the pinnacle of the 20th century America diplomacy. אוקיי. אז רגע. התפקיד של אמריקה היה בבנייה מחדש של
אירופה ויפן אחרי מלחמת העולם השנייה, היה ממש הבסיס, היה ממש המרכז, החלק המרכזי, הכי מטורף בדיפלומה האמריקאית במאה ה-20. אוקיי, אז קיבלנו כאן איזשהו משפט, בואו נתחיל לבדוק. יאללה. US intervention in intervention זה התערבות בכלל, אוקיי. In post World War II, Europe and Japan established America dominance in the world. כאן דיברו בכלל על זה על reconstruction, על בנייה מחדש של אמריקה של אירופה ויפן. לא דיברו איתנו כאן על זה בכלל, זה רחוק מאוד. The greatest challenge faced by America. אוקיי, גם לא דיברו איתנו כאן על אתגר, אולי הבנייה זה אתגר, בוא נראה. The greatest challenge faced by American foreign policy makes the 20th century, foreign policy, גם לא דיברו על זה. The 20th century was determining the extent of the US involvement. וואו, לא דיברו איתנו כאן על להעריך את המעורבות של ארצות הברית, לא, דיברו איתנו כאן על הבנייה מחדש של ארצות הברית, של המעצמות האלו. רחוק מאוד. 3. Following World War II, לאחר מלחמת העולם השנייה או בעקבות, תלוי בהקשר, the US emerged as the world's leading diplomatic power, אוקיי, זה די סבבה, עד עכשיו, and was instrumental in the reconstruction of Europe and Japan. האמת שזה די טוב, זה די טוב, and was instrumental, אוקיי, לא תמיד כולם מכירים, אבל האמת שזה נשמע לא רע. לאחר מלחמת העולם השנייה, אמריקה באמת emerged, שזה כזה נכנסה, להיות המעצמה המובילה הדיפלומטית, עם הכוח הדיפלומטי החזק ביותר, והייתה, זה לא בדיוק, כאילו, אין פה בדיוק סיבה ותוצאה ברורה כמו בזה, אבל אולי זה נכון, זה אופציה. The most outstanding US diplomatic achievement, זה כבר מתאים יותר לפינקל. פינקל, אמרתי לכם, זה משהו מטורף. The most outstanding, כאילו outstanding ופינקל זה כבר יותר קרוב. The diplomatic achievement of the 20th century was the rebuilding, שזה כבר מאוד קרוב ל-reconstruction, זה מצוין, of Japan and Europe after, שזה באמת post World War II, after World War II, זה מצוין, זה מסביר הרבה יותר טוב, חד משמעית. פתאום כשקוראים את המשפט זה נראה הרבה יותר ברור, מה התשובה הנכונה. אז לסיכומו של דבר, 9 היה תשובה 2, 10 היה תשובה 4, 11 היה תשובה 3, ו-12 היה תשובה 4, כשזה היה אנגלית 2. אנגלית פרק שני. זהו זה. אני מאוד מקווה שנהנתם וקיבלתם והפקתם ערך אמיתי מהסרטון הזה. זהו זה. אני מקווה שהפקתם ערך אמיתי מהסרטון הזה, ואם יש לכם עוד שאלות מוזמנים להגיב כאן בתגובות ולהשאיר לי סאבסקרייב, רק אם באמת הרגשתם שהסרטון עזר לכם. בהצלחה לכולם, אמיר פסיכומטרי.